אביב דרוקר, שלום. שלום איתן. אתמול בערב שידרת בתוכנית שלך המקור בערוץ 10 תחקיר על ההתנהלות של עיתון ישראל היום. יש לנו כמה שאלות המשך שאולי לא באו בדיוק, לא קיבלו בדיוק את התשובות המדויקות שלכם. קודם כל, כמה וכמה אנשים הביעו משאלות או שאלות לגבי העיתוי של הפרסום. רק לפני שבוע נכנס להנהלת הערוץ אדם שמזוהה עם ידיעות אחרונות, ואופ, הנה פתאום עוד תחקיר נגד בנימין נתניהו. אז בוא תספר לנו קצת, טיפה רקע, כמה זמן התחקיר הזה נמשך, למה הוא פורסם דווקא בעיתוי הזה, הם היו לחצים כאלה ואחרים, ואתה יודע מה, למה אי אפשר למצוא אותו באינטרנט, באתר הרשמי של הערוץ נאן העשר? אז אני אענה על כל השאלות. התחקיר נמשך שנה וחצי, למעשה יותר, ואנחנו איכשהו תוחמים את זה לשנה וחצי. הוא היה מוכן פחות או יותר לפני הבחירות, ואז הוא החליט, מי שהחליט בהנהלת הערוץ, לדחות אותו ל-4 בפברואר אחרי הבחירות. הייתה החלטה בערוץ שאני חלקתי עליה, אבל חשבו שהיא נכונה, שזה לא ייראה טוב, שמיד אחרי שאנחנו מקבלים הסדר מנתניהו, אנחנו נוקמים בו, זה ייראה נקמני, זה ייראה אובססיבי, זה ייראה דווקא. ומכיוון שזה עוסק בישראל היום, לא עוסק, זה לא נגד נתניהו אישית, לחכות לאחרי הבחירות. כאמור, אני לא אהבתי את זה, אבל הייתה החלטה בסלע שב-4 בפברואר משדרים את זה. זה היה הרבה לפני שמישהו מאיתנו ידע על רפי גינת, שאני קראתי לראשונה בדמרקר, שיש 3 חודשים סגרו איתו, אבל אני לא יודע מכל הדברים האלה. אנחנו לא ידענו כלום. לא על גינת, לא על גולן יוחפז, מנכ"ל חברת רשות, כלום. ואז גינת התמנה לתפקידו, והוא קיבל את תפוח האדמה הלוהט הזה, ואני מוכן לגלות לך פה שגינת לא רצה לשדר את זה, רק מהסיבה שאתה אמרת. הוא אמר, יגידו כולם, הנה שלוחו של נוני נכנס, אמר, למרות שאני לא שלוחו ולא כלום, אבל את מי אני אשכנע? אף אחד מכם לא יאמין. בסופו של דבר הצלחנו לשכנע אותו, וזה המהלכים לפרסום התחקיר. עכשיו, לגבי השאלה שלך על אתר האינטרנט, תראה, עד כמה שאני מבין, כמה פעמים תחקירים שלנו לא עברו לאינטרנט. תחקיר שלנו על נשר, נוחי דנקנר השלט שם וקבוצת לבנת. אבל אז הוא היה בבעלות חלקית על נאן העשר, אז אפשר להבין את זה. אופר עיני. ועוד כמה תחקירים שלי פעם פעם אומרים לי, תשמע, הם לא הגיעו לנאן העשר, שזה אתר האינטרנט כאילו של ערוץ 10. אנחנו כששאלנו, אמרו לנו, תשמעו, האתר לא מוכן לקבל על עצמו, זה אותו סיכון משפטי שהערוץ לוקח. יתבעו גם את האתר, למשל בביביטוס תבעו גם את האתר. עכשיו, אני לא יודע לשפוט בדברים האלה, חבל לי שזה לא על האינטרנט, אני כמי שעשה את זה מעוניין בחשיפה מקסימלית. זה גם טיעון שקצת נראה תמוע באיזשהו מקום. אתה מכיר את החוק היטב, מה כבר ההבדל אם זה תוכנית בטלוויזיה שראו לא פחות ממה שאנשים ראו את זה באתר. אבל אתה יודע מה, אני אלך לסוף של התוכנית שלך אתמול. אתה מסיים את התוכנית באיזשהו התייחסות לידיעות אחרונות. אתה אומר, יבואו ויגידו אנשים, אוקיי, ככה זה אולי עובד בכל מקום, למה לא עושים על העיתון הגדול הנוסף, ידיעות אחרונות, תחקיר, ואתה מסביר שאין לך ראיות ואין לך מספיק חומרים בשביל בעצם להציג סיפור דומה או אחר. אבל למעשה שאתה חושב על זה, אתה ראיינת את אלדד יניב. אותו אלדד יניב עשה סדרה שלמה של תחקירים וטענות שהוא העלה, והעלה אותם קבל עם ועדה, וגם קיבל כמעט חצי מנדט בבחירות על העניין הזה. נורא פשוט. אתה מתחיל לערוך עכשיו תחקיר על ידיעות אחרונות? תראה, אני לא חושב שיש הרבה עיתונאים בתקשורת הישראלית שהתחככו בשנים האחרונות יותר ממני עם ידיעות אחרונות, וכתבו יותר קשה על ידיעות אחרונות, כולל פרסום סיפורים על ידיעות אחרונות. כזכור לכם עשו עליי תחקיר, אני טבעתי אותו תביעה משפטית, אני פרסמתי דברים על נחום ברנע, הוא לא מדבר איתי שנים, על נוני מוזס, על גניזת סיפורים שלהם. זאת אומרת, זה לא שאני לא נגעתי בידיעות אחרונות. גם במה שאלדד יניב אמר, ושמעתי היטב את מה שהוא אמר, גם מה שאחרים פרסמו, אין את החומר מהסוג שהיה לי בישראל היום. הלוואי ויהיה לי, אם יהיה לי, אני מבטיח לעשות הכל. אני חושב שידיעות אחרונות, יש איתו בעיות קשות מאוד, שדיברתי עליהן בעבר, ואני חושב שאם נצליח לחשוף אותן בצורה כזאת, אז אני אעשה תחקיר, אם ייתנו לי לשדר אותו, אני אשדר אותו. מה צריך שיקרה? מה שקרה לי בישראל היום. כדי שתקבל החלטה, אומר, אוקיי, מתחילים לעבוד. בישראל היום, איתן, יש לפחות 10 אנשים, אני לא מגזים במספר, 10 אנשים, אני שלחתי ל9 אנשים את התחקיר הזה לפני שידורו, כלומר, רק אנשים שעבדו איתי עליו עד הרגע האחרון, שעבדו בישראל היום. אוקיי, אז אני לא אומר 10, אבל היו לי 10 אנשים ששמו, בוא נשתמש במילה בוטה, שמו את הביצים שלהם עליי, ואמרו, אנחנו הולכים איתך. גם אם צריך ללכת לבית משפט, חלקם התראינו מוצללים, חלקם נתנו טקסטים, ברור לך שאפשר לאתר אותם, אפשר לחשוד בהם. אין ספק. והם הלכו איתי על זה, אוקיי? אם יהיה לי אנשים כאלה, מתוך הליבה של ידיעות אחרונות, שיוכלו להגביא טקסטים מקוריים, עדויות, מה ההנחיות שקיבלו ומה זה, אני אומר לך, אני הראשון שיהיה שם. אבל אני למות תחקירים, וכשאני מפרסם תחקיר על אולמרט, נסיעות לחול או whatever, בניים פוליטיים, אומרים לך, אולמרט, ומה עם ברק? תפרסם על ברק, אומרים לך, ברק, ומה עם נתניהו? תפרסם על נתניהו, אומרים לך, טוב, אתה מגמתי נגד נתניהו, מה אם... אין לזה סוף. אז אני, ישראל היום, הצלחתי
לגרד, אוקיי? אני לא רוצה להגיד לפצח. לגרד, לחשוף קצת יותר אולי מה שידענו. אם אני אצליח לעשות את זה בידיעות, אני מאוד אשמח, אבל אני לא חושב שזה שלא הצלחתי לך לעשות את זה בידיעות, זה שולל את מה שעשיתי בישראל היום. תשמע, בתחקיר, אתה מביא כמה אנשים שיביאו כמה עמדות לגבי כאן נושאים. אתה מביא את חנוך מרמרי כמומחה לתקשורת, שבוא ויגיד, זה לא תקין מבחינת איך שראוי שעיתון יתנהל. אתה מביא את חיים רמון שיגיד, זה מאוד דומה למימון בחירות. מה אתה חושב אישית על הנושאים האלה? איך עיתון צריך להתנהל? וגם על הנושא של הבחירות. תראה, אני חושב דבר אחד, שאני לא הצלחתי לבסס מספיק, ביססתי, אבל לא מספיק, את הלינקג' ישראל היום לשכת רוה"מ. אם הקשר הזה הוא עוד יותר עדוק ממה שאני הצלחתי לחשוף, כן, אני הראיתי ביומני פגישות, את תדירות הפגישות, את ההגעה, אבל אם אתה מצליח להוכיח יותר מזה, אז באמת צריך לחשוב האם אין פה מקום לראות את כל הדבר הזה במסגרת של מימון בחירות בכלל ותעמולה ולא, ואז כמובן נכנסת לפה פתאום מטריה חוקית, כי עד עכשיו היינו במטריה אתית, עיתונאית, בסדר, לא בסדר, ההתערבות הזאת היא מוגזמת, היא לא מוגזמת, זה סמכות של עורך ראשי, זה שיקול ענייני, שיקול זר. אם מישהו יצליח להוכיח את זה בלינקג' יותר משמעותי, אז אני חושב שניכנס למגרש אחר שהוא הרבה יותר משמעותי. אני רוצה להציג לך לסיום איזושהי תזה קטנה ותגיד לי מה דעתך בעניין. ישראל היום, כולם יודעים פחות או יותר מה עומד מאחורה. יודעים מי המממן, יודעים שנתניהו רוחו שורה על הדבר הזה, וככזה הוא לא משפיע והוא לא, אין לו אפקט גדול בציבור מעבר לעניין. אפשר כמעט לראות את תוצאות הבחירות כאיזשהו סוג להוכחה לזה שזה לא איזה גיימברקר, גיימצ'נג'ר, ששינה פה לגמרי את תוצאות הדמוקרטיה. לעומת זאת, יש את עיתון ידיעות אחרונות שדיברנו עליו לפני רגע, שיש לו אג'נדות, ואתה מכיר בזה ואחרים מכירים בזה, אבל הם לא על השולחן. אף אחד לא יודע בדיוק מה הם, אף אחד לא יודע איזה אנשים, איזה נושאים ואיזה אג'נדות מקודמות שם. הוא מתיימר ונראה מבחוץ כמשהו אובייקטיבי, ככזה הוא יותר מסוכן לדמוקרטיה, לשיח הציבורי ובאופן כללי לאמת באשר היא. נמק והסביר. תראה, א', אני אומר את התזה הזאת בדיוק בכתבה ומתייחס אליה על מה שאני חושב. ואני רוצה לתת לך קצת הקדמה. כשישראל היום נוסד, אני דיברתי בעדו בערוץ 10 ואמרתי, ביבי, אל תבנה עליהם, הם אנשים עם אינטגריטי, בסוף תהיה קצת הטעיה לטובתך, אבל כשהם יצטרכו הם יתקעו אותך. כשהות החוקים נגד ישראל היום, אני דיברתי נגדם, הבאתי חומר על איך פועלים הלוביסטים של ידיעות בסיפור הזה מול חברי כנסת. כשישראל היום עבר את ידיעות בתפוצה, אני שלחתי אס-אמס ברכה לעמוס רגב. מה אני מנסה להגיד לך? אני מנסה להגיד לך שאני חשבתי שכל עוד באמת ההטייה היא גלויה, והיא בשול 5% הטייה, 10% הטייה, לא נורא, יש הרבה נגד נתניהו, אז יהיה עיתון אחד שהוא 15%. לדעתי הם, בשנים האחרונות הייתי אומר, חצו את הגבול הזה והגיעו למחוזות שזה באמת הפך להיות, אני חושב, מאוד מוגזם, ובעייתי ברמה ששווה לתוכנית כמו שלי להתעסק עם זה ולשים את זה על השולחן ולהציף את זה. כי יכול להיות שאתה אומר, אני איתן אבריל יודע למי עם זה, אז אני מתעלם מזה. אבל אני חושב שמאות אלפי בני האדם שמקבלים את זה ברכבת, וזה לפעמים כלי התקשורת היחיד שהם צורכים ביום, וקבלים את זה חינם, וזה לא קהל שאני יכול ממציא אותו, זה קהל אמיתי ברכבת או באוטובוסים וזה, אז לא בטוח שהם יודעים את כל מה שאתה אומר, לא בטוח שיש להם כזאת זיקה לחדשות, וזה כן בטוח שזה מאוד משפיע עליהם על התודעה. מותר לנתניהו לחפש דרכים לעצב לנו את התודעה. לא בטוח שהדרך הזאת, ברמה הזאת, היא לגיטימית. והעובדה שידיעות אחרונות גם מקדם אג'נדות כאלה ואחרות, ושם אף אחד בכלל לא יודע לא מה עומד מני, מאחור? לא, גם אם הרעיון יימשך 10 שעות, לא תקבל ממני מילת הגנה על ידיעות. לא תקבל ממני מילת הגנה על ידיעות. אני לא הולך להגן על ידיעות. אני בא להגיד לך, תשמע, את זה הצלחתי לחשוף. אני לא כל יכול, לא קרוב לזה, לא מגרד את זה. זה לא שיש לי, יש לי תחקיר על ידיעות, יש תחקיר 20 יום, אני בוחר על מי לעשות. אתה יודע, אתה פה, אתה חי את זה, יש לך יותר שערות לבנות ממני. אתה יודע שבסוף זה גם היכולות שלנו, זה לא רק הרצונות שלנו. כשיהיו לי יכולות לעשות משהו, אני מבטיח לך שאני אנסה. אני לא מבטיח לך שאני אצליח, אני לא מבטיח שיתו לי לשדר, אני לא מבטיח כלום, כי אני לא משחק אותה אבו עלי. אני רק מבטיח שתאמין לי שאני מת לעשות דבר כזה, אבל אני צריך בשבילו בשר. רביב, מה התגובה הכי מעניינת שקיבלת מאז שזה שודר? וואי, לא הספקתי לעשות לי סדר בכל התגובות. תן לי לחשוב. אין לי תשובה סקסית בשבילך. לא יודע. אוקיי. סורי. אולפן שלנו פתוח להמשך. תודה שבאת. תודה, איתן. ביי.